ערב טוב, אני תשמעו אותי מחר ומחרתיים, אני לא מתכוון לדבר היום, אני מתכוון להזמין את ראש אמ"ן, אלוף תמיר היימן. תמיר הוא מפקד שריון מצטיין, עשה את כל התפקידים, פיקוד על חטיבה, פיקוד על אוגדה, והוא עשה שני תפקידי אלוף עד כה, אנחנו עוד לא יודעים לאן הוא התקדם, שני תפקידי אלוף שנותנים אותם רק לקצינים מאוד מאוד חכמים, מפקד המכללות וראש אמ"ן. זה מניסיון. אז תמיר, אם אי פעם תרצה עוד תפקיד מעניין, אז גם ה-NSA זה מקום לא רע. ראש אמ"ן יש לו שלושה בוסים. הרמטכ"ל, כי הוא היועץ שלו לענייני מודיעין, חוץ מזה שהוא מתפעל חיל שלם, שר הביטחון, שהוא הקצין המודיעין שלו, וראש הממשלה. עכשיו, במדינה הזאת שאנחנו חיים בה, באושר, בדרך כלל שלושת האנשים האלה לא כל כך אוהבים אחד את השני, ולא כל כך מסכימים אחד עם השני, אבל הם כולם רוצים שאותו איש עם מדים, חכם, אינטלקטואל, עם ניסיון צבאי, יהיה עם הדעה שלהם. בהתייעצויות הקטנות ביותר, ותמיר יושב בהתייעצויות המצומצמות ביותר. ואז הוא יוצא מכל אירוע ששניים מהם די כועסים עליו ואחד כפוי טובה. אז תמיר, בבקשה, אתה תיתן לנו סקירה מה קורה סביבנו. תודה רבה, ערב טוב, אני מודה על ההזמנה, זו זכות גדולה עבורי לדבר בפניכם היום ולפתוח את הכנס, ואני אגש ישר לעניינים. ראשית, אולי מספר הערות פתיחה. יש קלישאה כזאת על אנשי הצבא שהם מחלקים כל דבר לשלושה חלקים. תהיו בטוחים שבסיום הסקירה שלי אני הולך לאשש לכם את התזה הזאת בצורה מושלמת. הכל מחולק בסקירה שלי לשלושה חלקים. הדבר השני, על המצגת שלי שמיד תעלה איכשהו, היא באנגלית, לא לקחת לפרשנויות נרחבות מדוע היא באנגלית, נראה לי שזה פשוט השפה המשותפת כאן, ועל כל טעות שתהיה אני יכול להגיד שזה הלך לאיבוד בתרגום, בין מה שאמרתי לבין מה שהיה כתוב, וככה אני אהיה לצד הבטוח. והדבר השלישי, אני הולך לעבור איתכם מסע של זעזועים, תמורות, שינויים, אירועים מעצבים, דברים שדי יטלטלו, לכן אני הולך להשתמש בצורה הגיאומטרית היציבה ביותר שיש, במשולשים. אתם הולכים לראות הרבה משולשים והרבה שלישיות והרבה מחולק לשלוש. אני רוצה, לפני שאני פותח, להתחיל בשורה התחתונה, לפני שאני מאבד אתכם לטוויטרים בעקבות הסיידקיק שיש של הצגת תוכנית המאה. אז אלה שפה, אז אני אגש ישר לעניין לפני שהטוויטרים יגיעו. והדבר הראשון, אני הולך לדבר על שלושה רבדים של זעזועים ותמורות. אחד, בסביבה הגיאופוליטית, החברתית והטכנולוגית, אנחנו נמצאים בעידן של תמורות, של שיבוש, של תפניות, של תאוצה של האירועים. בתוך המשולש הדבר הגדול הזה, אנחנו רואים שלמול שלוש מכלולי האימות העיקריים שאיתם מדינת ישראל מתמודדת, כל אחד מהם, המכלול השיעי, המכלול הפלסטיני וחיזבאללה, עובר תמורות ושינויים משמעותיים ביותר כל אחד בפני עצמו. ועל הדבר הזה אנחנו חווים אירועים שאי אפשר להמעיט בחשיבותם, באמת אירועים בשיעור קומה דרמטי, משמעותי ביותר, שיש להם פוטנציאל שינוי ושיבוש של אותן מערכות שנמצאות גם כך בתוך מערכת כזאת. אבל השורה התחתונה שלי, שכל השיבוש בתוך זעזוע, בתוך תמורות האלה, אינו מוביל בהכרח למלחמה או להסלמה. אלא, ובזה אני אסיים, דווקא מכיל הרבה מאוד הזדמנויות, הרבה מאוד אפשרויות שלנו לפעול, בתנאי שנדע להשתנות נכון בהתאם לדברים שאני הולך להגיד. אז זאת השורה התחתונה, ואני אגש לפרטים. אני לא רוצה לסכם את שנת 2019. זה לא לשם כך קראתם לי, אבל אני בכל זאת רוצה לכנות את שנת 2019 כשנה
של שבירת מרחבי חסינות ותודעה בקרב יריבים שלנו ואויבינו. באופן ששיבש להם את הנחות היסוד ובמידה מסוימת ערער את ביטחונם העצמי ביחס לאופן שבו ישראל מתנהגת. ובחרתי מתוך הרבה מאוד דברים שקרו בשנת 19 שלושה דברים. הדבר הראשון זה מבצע מגן צפוני. במבצע מגן צפוני אנחנו שחקנו את מרחב החסינות האופרטיבי של או של תפיסה מבצעית של ארגון חיזבאללה, שבנה במשך שנים תפיסת מערכה שלמה עם תיאוריית ניצחון שכוללת בתוכה שימוש בתווך תת-קרקעי סמוי ונסתר מן העין שאף אחד לא הכיר, מתוך מגמה שביום פקודה יוכל לבצע מהלך פתע די מזעזע, הייתי קורא לזה כך במונחים של גבול הצפון, ולכבוש שטחים מגבולה הצפוני של מדינת ישראל. המבצע הזה חשף את המנהרות, השמיד את כולן, והעלה אל אור הזרקורים תוכנית שבעיני חיזבאללה הייתה מאוד ממודרת. גם נשחק מרחב החסינות המודיעיני במידור הפנימי של חיזבאללה, וגם תיאוריה מרכזית של תפיסת ניצחון נשחקה. זה אחד. הדבר השני, אירועי הקיץ שחיזבאללה חווה. לראיית חיזבאללה, ואני מדגיש, לראיית חיזבאללה, לתפיסתו הפנימית שלו, במהלך הקיץ הראו שני אירועים שהוא לא חזה ולא ציפה אותם. אחד, על פי תפיסתו, מדינת ישראל תקפה בלב הדחיה בבירות. כך הוא רואה את הדברים. ועל פי תפיסתו, מדינת ישראל פגעה באופן מכוון בפעילים לבנונים על אדמת סוריה שפעלו תחת פיקודו של סולימני. בשני המקרים האלה הוא חשב שהדברים נמצאים בתוך מרחב חסינות מסוים. גם בירות והדחיה וגם פעילים לבנונים שמשויכים באופן עקיף לחיזבאללה בתוך סוריה. אז זה מרחב חסינות שגיאוגרפי, נקרא לזה כך. ומרחב החסינות השלישי הוא מרחב חסינות של היפגעות אישית של אנשים. שני אנשים שסוכלו ברצועת עזה, אחד פעיל ייצור בכיר של ארגון חיזבאללה, שהחל את המבצע שנקרא גן סגור, והשני מפקד בכיר יחסית של ארגון הג'יהאד האיסלאמי, בהא אבו אל-עטא, וכאשר שני האנשים האלה מסוכלים, מצטרף אחר כך לסיכול סולימני, החסינות האישית שחשים מפקדים בכל רחבי המזרח התיכון התערערה. ותפיסתם שייתכן מצב שגם חייהם עומדים על הפרק, הופך להיות שיח קבוע אצלם. לכן, בסופו של דבר, התהליך המצרפי זה שחיקת מרחב חסינות, ערעור הנחות היסוד, באופן שהוא משנה את מאזן ההרתעה האזורי, ועליו אני מיד אמשיך ודבר. מכאן אני רוצה לדבר על המשולש הזה, המשולש הראשון, הוא משולש של השפעות הדדיות וזיקות הדדיות בין שלושה גורמים משמעותיים שמעצבים את התקופה בה אנחנו חיים. ראשית אבל, ברצוני לא לשוחח איתכם על המעצמות והשפעותיהם על המזרח התיכון. אני לא חושב שהעניין הזה הוא הדבר המרכזי שאתם תתעניינו לשמוע הערב, ולכן אני לא אדבר על סין ודרך המשי החדשה והשפעות הטכנולוגיה המשבשת של סין על המזרח התיכון ועל העולם. אני לא הולך לדבר על התחרות האסטרטגית שבין רוסיה לבין ארצות הברית ועל הנוכחות של שניהם בין נוכח ולבין מתרחב בתוך המזרח התיכון. אני רוצה להתמקד בדברים אחרים דווקא. לא שאלה לא חשובים. חשובים מאוד, אני מבקש ומתמקד בדברים אחרים. אני אתחיל רגע מהעניין הזה. אנחנו חיים בעידן של טרנספורמציה דיגיטלית שקרובה בסדרי הגודל שלה למהפכה, שהיא מהפכה חברתית ומהפכה בעניינים צבאיים ומהפכה בענייני מודיעין. אנחנו, זה בא לידי ביטוי בשני אלמנטים. אלמנט אחד זה עולם הנרטיבים, עולם הרשתות החברתיות ועולם המידע הזה שבו אנחנו כולנו מצויים, שבעצם מעצב הרבה מאוד מתפיסת עולמנו,
שבחלקו מבוסס ובחלקו אינו מבוסס, נאמר זאת בלשון המעטה. והדבר השני, הכל חכם. אנחנו מצויים בתוך בית חכם ועיר חכמה ושדה קרב חכם. מה זה אומר שהכל חכם? הכל מקושר והכל זה ישויות דיגיטליות. שדה הקרב שבעבר היה שדה קרב של תמונות, ציוויים וכיוונים, הוא שדה קרב של ישויות דיגיטליות שמשוחחות אחת עם השנייה, כמו הבית שלכם, כמו העיר שאתם מצויים. הכל מקושר, הכל מחובר, את הכל רואים, ובכל אפשר לעשות מעשה. זה מזין בצורה דיאלקטית את הדבר המרכזי הבא, שהוא תמורות חברתיות, כלכליות ותרבותיות, שכל המזרח התיכון, אני חושב שכל העולם חווה, בעיקר צעירים, אבל לא רק. הציבור יש לו משמעות, ובמידה מסוימת הציבור, גם במזרח התיכון, נותן משוב למדיניות. וההתקוממויות בציבור שיש, וההפגנות שיש, מהמזרח הרחוק ועד קצה המערב, הם ביטוי לאותה תופעה של משמעות אדירה של הציבור, הציבוריות, החברה והצעירים. והדבר השלישי, קראתי לו פה זמישות אסטרטגית. גם זריזות, גם גמישות של הגדרת מדיניות ואופן מימושה. הוא כמובן נובע מהאופן שהדברים האלה מתממשים, ואני אתן שתי דוגמאות להדגים את הטיעון שלי. הדוגמה הראשונה, מס שמוטל על וואטסאפ בלבנון. מס שמוטל על הוואטסאפ בלבנון מהודהד בתוך הרשתות החברתיות ובתוך הספירה הזאת של תודעה ציבורית, ומוציא המונים לרחובות בבירות, שמשפיע על מדיניות הממשלה והחלטות הממשלה, בסופו של דבר מגיע עד כדי החלפת ממשלה. ועוד דוגמה אחת, מס שמוטל על הבנזין באיראן, על הדלק, מעודד בתוך הרשתות החברתיות, הפעם זה מגיע מכאן, ממדיניות מוניטרית או מדיניות פיסקלית של איראן, מושפע, משפיע בתוך הציבוריות החברתית הזאת, מעודד באופן מסוים, משפיע על מהומות ויציאה לרחובות, ומה הדבר הראשון שאיראן עושה? היא חותכת את האינטרנט. היא עוצרת את המרחב הדיגיטלי כדי להפסיק את מעגל ההזנה ההדדי הזה. אז זה המשולש הראשון. תמורות משמעותיות וכיוונים שהם, הייתי מכנה אותם במילה אחת, עידן של שיבוש, שינוי, השתנות בכל הממדים. המשולש השני שאני רוצה לדבר עליו הוא משולש האויבים שלנו, המערכות המרכזיות של האויב, שלו אני אשקיע טיפה יותר. המשולש הראשון היה המשולש של השפעות, זה משולש של השראה והשפעה, שבראש הקודקוד, לא סתם, נמצא את המערכת השיעית, שמשפיעה גם על חיזבאללה ומשפיעה גם על חלקים מתוך המערכת הפלסטינית. אני ממש בקצרה אומר מילה אחת על המערכת השיעית. המערכת השיעית היא למעשה מערכת של חמש מערכות. זאת לא מערכת אחת. של כל אחת ואחת מהחמש מערכות מחוברות אחת לשנייה. איראן היא המערכת הראשונה, היא מהווה מקור העוצמה. מרכז הכובד של ייצוא הרעיון האידיאולוגי הדתי המהפכני, מרכז הכובד הכלכלי שמתקצב את כלל המערכת, המערכות שאני אדבר עליהן עכשיו, הבסיס של התעשייה הצבאית והטכנולוגיה הצבאית שמזין את כל המערכת, ובמובן רבה, במובן רב היא המקור של קיומה של מערכת המערכות הזאת. המערכת השנייה היא המערכת שמורכבת מעיראק ותימן. שימו לב, אני את הכל מדבר מהתבוננות ישראלית על המערכת. כמובן שמישהו שיתבונן אחרת גם יפרש אותה אחרת. תימן ועיראק, שלהם יש שתי תכליות. התכלית האחת, מרחבי פריסה של נשק אסטרטגי שיכול להשפיע על מדינת ישראל. טילים ארוכי טווח, טילי קרקע-קרקע, טילי שיוט ושאר אמצעים שאתה יכול לפרוס אותם שם באופן שיכול לאיים על מדינת ישראל, גם בתימן וגם בעיראק. והתכלית השנייה של המערכת הזאת היא שליטה
על צירי לוגיסטיקה אסטרטגיים במזרח התיכון. בעצם שני הנתיבים שמובילים לים התיכון מהמזרח הם אחד דרך המשי, שבסופה היא עוברת דרך עיראק לסוריה ולבנון, גם מאיראן היא מובילה, אנחנו קוראים לה ג'ילו, והשני זה דרך הים, דרך באבל מנדב לכיוון תעלת סואץ ובואכה המזרח התיכון. זאת אומרת, המערכת השנייה זה עיראק ותימן, שהם גם מרחבי פריסה של נשק אסטרטגי וגם שליטה בצירים עיקריים. המערכת השלישית היא המערכת הסורית. סוריה היא המעניינת ביותר בכל המערכות, משום שהיא נמצאת בתהליך שינוי משמעותי עקב שחקנים רבים שמתגוששים על אדמתה. היא יכולה להוות גם מרחב של פריסה של איומים אסטרטגיים על מדינת ישראל, אבל יש לה גם, מאחר ויש לה גבול עם מדינת ישראל, היא גם יכולה להיות פלטפורמה למאמץ מתמרן לתוך מדינת ישראל. זה עדיין לא שם, זה עדיין מדובר על מיליציות שיעות שקשירותן נמוכה יחסית, אבל זה פוטנציאלית יכול להגיע למקום הזה. המערכת הבאה זה הרביעית, זה חיזבאללה, שיש לו בעצם המערכת הצבאית החזקה ביותר העומדת מול מדינת ישראל, שמכילה בתוכה את כל המרכיבים של כוחות מיוחדים שפרוסים לאורך הגבול ויכולים בהתקפת פתע לקחת, לכבוש באופן מקומי חלקים ממדינת ישראל, נשק בהיקפים אדירים של אלפים מכל הסוגים של רקטות וטילים וכתבמי נפץ, ולוחמים שיודעים להגן וגם יכולים לתקוף, ויש בעצם את כל, כמעט צבא, צבא שנמצא שם, שנמצא בלבנון. והמערכת האחרונה היא לא מערכת ממש, אלא היא ארגוני טרור פלסטינים שמוצבים בתוך מדינת ישראל, מתוקצבים על ידי איראן, וביום פקודה ואף לפניו יכולים על ידי פעולה מתוך מדינת ישראל ליצור אתגר פנימי על, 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 על צירים, על אתרים בתוך מדינת ישראל. אז זה פחות או יותר כך תרש, תוכנית רב שנתית של שהרמטכ"ל מתווה אותה, תרש תנופה, שעניינו הסתגלות והתאמה של המערכת המודיעינית והמערכת הצבאית לאותם טרנספורמציות שאנחנו מדברים עליהן. העולם הדיגיטלי, מרחב משובש ומשתנה, וזריזות וגמישות שנדרשת מארגונים צבאיים ומארגוני מודיעין. עד כאן, תודה רבה. We run out of time, but I have one question for you. When your intelligence assessment for 2020 was published in the media, there was an operational recommendation to take advantage of the situation and having more attacks on Iranians in Syria. What is the rationale behind this recommendation? And what is your concern about escalation following the execution of your recommendation? אוקיי, תודה על השאלה. אני אומר זאת דרך מה שתיארתי כמערכות השונות של הציר השיעי. אני מעריך שסוריה נמצאת בדיוק במרכז הגיאוגרפי של כל המערכות האלה, כאשר מצד אחד יש את עיראק ותימן ואיראן, ומצד שני את חיזבאללה וארגוני טרור פלסטינים. ועל אדמת סוריה מתנהל מאבק של כולם. כל השחקנים האזוריים מתמודדים ומנסים לשנות ולעצב את סוריה. הדבר הזה מהווה הזדמנות גדולה לקבוע מה התפקיד של סוריה בתוך המערכת העתידית. והיעדר עשייה יכולה להביא אותנו להיות קורבן של הנסיבות. והדבר המסוכן הוא שהיא תהיה דגם מוקטן או משופר של חיזבאללה בלבנון. ועל כן, מתוך ההבנה שיש כאן גם מרחב השפעה שיכול לשנות את כל המערכת כנקודה פוקלית במרכז, הייתה ההמלצה הזאת. ובאשר לסיכונים והאפשרויות, אנחנו, כמו שנאמר, מעריכים
באופן עקרוני מודיעיני שהסיכוי למלחמה יזומה מצד אויבינו הוא נמוך. בכל פעולה מבצעית יש נטילת סיכון מחושב שנדרשת להערכה מאוד קפדנית, מבוקרת ומתוחכמת. ולכל אחד ואחד מהאירועים צריך לקיים את אותה הערכה כדי לקלוע בצורה נבונה אל אותו מרחב השפעה שאתה רוצה לעשות מבלי לגלוש למיסקלקולציה ודינמיקה של הסלמה שממנה אתה רוצה להימנע. וזה זה, זה בערך התפקיד שלנו. תודה רבה, תמיר. בשמחה.